עד היום לפני שפרשתי. בגלל השבת. כן, וגם ביום הפרישה הוא אמר תפסיק, אמרתי לו אבא פרשתי כבר, הוא לא ידע, אמרתי לו זה. יאללה. בסוף עונת הגביע של 1976, אורי מוזמן לראשונה לנבחרת, והופך לשחקן הצעיר ביותר ללבוש את המדים הלאומיים. ב-1979 הוא מביא עוד גביע לביתר, אבל עדיין משהו חסר. תשמע, הייתה תהילה בביתר ירושלים ועשיתם גביע, אבל אז התחילו הרבה שנים שאין תארים בביתר. מגיעה אליפות של 83, שאתם... 86. ב-83 אתם אמורים לעשות אליפות. פסטיבל ישראל 1984 ייפתח הערב בבנייני האומה, אך פסטיבל ביתר ירושלים 1984 עליל חולני וסס דוני יותר עשוי להתחיל כבר בעוד 90 דקות בערך. לאחר שהובילה את הטבלה כל העונה, מגיעה ביתר למשחק בית מול הפועל תל אביב כשהיא יודעת. ניצחון מביא את האליפות. כל תוצאה אחרת תאפשר למכבי חיפה לגנוב את התואר ברגע האחרון. מה קורה שם במשחק הזה? כי הרי... אני חושב שלילה לפני זה יפסדו את המשחק. למה? היינו בבית של רובי ריבלין, שיחת קבוצה, אני זוכר טלוויזיה, לא טלוויזיה, למחרת כל ליברפול עמדו שם על ה... כל ההנהלה הייתה. מה זה ליברפול? הנהלה של ליברפול, בואו למשחק. לראות את המשחק? כן. למה? ישבו שם על המרפסת, לא יודע. היו חברים של רובי גם. באנו נגד הפועל תל אביב, ואמרו שהפועל תל אביב אין להם... מתים. אין להם כלום במשחק הזה. את המשחק ינהל הבינלאומי משה אשכנזי, ביתר בחוזות הסיבות עוקבת את השער שמשמאל. אנחנו לא לקחנו את זה נכון. תשמע, עם הניסיון, עם השנים, אתה יודע שבמשחק הזה, כשאתה עולה, דקה 20, אתה צריך לסייג את המשחק הכי חזק שלך. בשביל להראות לקבוצה השנייה, עזבו אתכם מהמשחק, לכו הביתה, מה באתם, להפריע לנו? לא, באנו, היינו בחורים טובים. עדינות, בשקט, שהם לא יתכסו, לא יודע, משהו, שיעזבו. ואז משה, טק טק נתן לנו שתיים. אבי שמואל, זה מסוכן מאוד. קוצר! שלוש, זה היה חושך בעיניים. זה היה מכה גדולה. זה אחת המכות הגדולות, תשמע. זה דברים שלא שוכחים. ומשה אשכנזי מסיים את הסיוט הזה של ביתר, אבל הסיום הוא רק רגעי, מפני שהסיוט הזה ילווה אותם עוד הרבה זמן. היה שקט? מה זה שקט? זבוב, שמעת את הזבובים. בכדורגל, אני חושב שמי שחושב שהוא יודע הכל, אז הוא לא מבין את המקצוע הזה. במקצוע הזה כל יום אתה לומד דברים, כל יום. אבל עד שאתה לוקח אליפות, אם אני לא לוקח, עוד הפעם אני מפספס. זה יצר לך גם סוג של תדמית, התחילו להגיד אורי, אורי לוזר. תשמע, אנחנו נמצאים בכדורגל הישראלי. בגלל זה, אתה אומר לי למה אתה לא באולפנים. כן. פרשנים, אני מעריך את כולם. כל שבוע, אלופה אחרת. אלופה אחרת. רגע, כל שבוע הייתה אלופה אחרת. ואז אתה אומר לעצמך, רגע, אז אומרים עליך שאתה כזה. אתה כזה? לא, הבעיה היא מה הביקורת העצמית שלך. אמרו עליך. אני כחקן, כן. היה לי ביקורת עצמית מאוד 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 גבוהה. דוגמאות? דוגמאות, הייתי בא למשחק והיינו מנצחים והייתי יודע שאני לא טוב במשחק הזה. כן. בישלתי גול, הייתי מקבל לפחות ציון 7. אני הייתי אומר לא נכון, הוא לא מבין, אני מגיע לציון 5. אני הייתי נותן לעצמי את הציון. אז היה הרבה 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 יותר קשה מהיום. כן. כי אז היו שמירות אישיות, כל משחק, לא, כל משחק היו באים אומרים לשחקן, אתה ואורי לא משחקים. זהו. כן, הבא בא לשחקן אומר אורי, חץ ליד, תסלח לי, המאמן אומר לי, אני ואתה לא משחקים. מה עושים בכזה מצב? אז אתה צריך לעשות, לרוץ כל המגרש, לבוא לקחת מהמגן, לבוא מהבלם. אני זוכר איזה שחקן ספציפי כזה שהיה שומר עליך? היה שחקן ביהוד, שאני, הוא היה משחק גם אני הייתי משחק. אז נגיד יהוד, עליתי לחימום, הוא עלה. ירדתי, הוא ירד איתי. מי זה? לא זוכר את השם שלי. נו, אז זה לא היה קל. כל הזמן שומרים אותך אישית, וכל משחק אתה משחק, והכל נופל עליך. מה זה הכל? הקבוצה מפסידה, אורי אשם. הייתי בועט קרן. למה החמצת? מקרב! היו דברים שקורים שאתה לא מבין. אבל איפה היית מרגיש את הלחץ הזה מהקהל או מה? אני לא הייתי ללחץ. לא, היו לוחצים. כן. אבל הייתי, כמו שאמרתי לך, אם האישיות שלי, של כמו שאנשים מכירים מבחוץ, היה בתוך המגרש שהייתי נופל מהר. כן. בתוך המגרש שהייתי מאוד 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 חזק. אם אתה לוקח מ-73 ששיחקתי, עד 89, כל שנה אני מפקיע את הכמות שערים שלי. וכל שנה אני מבשל את הכמות שערים שלי. גם היום. יכולים להגיד לך, ואללה, אתה מקום עשירי, אבל אני יודע מה אני יכול לעשות, מה אני יכול להפיק. או שאתה עולה עם נתניה ליגה, עם הכוח ליגה. אני לא מסתכל על זה. אתה מבין? אני מסתכל מה קדימה. אני לא, אף פעם לא, אני לא חייל זרי דפנה. אותו דבר גם בכדורגל. ואז מגיע עוד איזשהו בחור צעיר לקבוצה. תותח. תותח, למה בחור צעיר?
הוא התחיל, ואתה ראית שהוא שחקן ברמה גבוהה, למרות שבהתחלה שלו הוא היה שחקן הרכב. כן. לאט לאט זה קרה, אחרי שנה, שנתיים, אבל אתה ראית שיש לו יכולות ש... עכשיו אוחנה, זה יכול להיות שער, אוחנה, פנימה! 2-0! אחד על אחד, שחקן ראש, כל מה שרצית מחלוץ היה לו, ושאין למצוא חלוצים ברמה הזו. אלי אוחנה! נשמה טובה, אנשים מכירים את אלי, אבל אנחנו בחור עם משהו מיוחד. ישר התחברתם? מיום הראשון התחברנו. בכל, התחברנו במשחק, אם הוא שאל אותי על מסע ומתן, על חוזה בהתחלה שלו. היה שיתוף פעולה גם על עיוור. על עיוור, הייתי יודע איפה הוא נמצא. הייתי מרים כדור, והייתי אומר, אלי יגיע לשם. והוא היה מגיע, פתאום הוא המחיא מוציא את הראש שלו ומכניס בו. בקרנות. על מיליאן הבועט, ולא מסוגע פנימה! אוחנה, הוא שכבש! יש תמונה נורא מפורסמת שלכם, יושבים כזה בחדר הלבשה, אני לא יודע איך איזה משחק עייפים. נכון. שיעורי משחק, אז כל המשחק שלנו שונה, הוא יותר מבריק ויותר יעיל. שיעורי לא משחק, את זה ראינו משחקים שהוא לא שיחק, הקבוצה לא כל כך תפקדה. ואורי מלמיליאן נכס לכל קבוצה, במיוחד לבית ירושלים. היה לנו כבוד אחד לשני, הכי חשוב. בסדר גודל של שחקנים כאלה, אתה חייב שיהיה גם כבוד וגם אהבה. והיה שם הכול. קודם כל, תודה על המחמאות שנתן לי, אבל להגיד את האמת, השנה האלה נותן עונה טובה, וזה עוזר לקבוצה וזה עוזר לי. ההגעה של אוחנה לביתר משלימה את בניית אחת הקבוצות הטובות ביותר שידע הכדורגל הישראלי. אוחנה מיליון, שם! אבל עוד לפני שיביאו את התואר הנכסף, יש כמה בעיות שצריך לפתור. מגיעה פרשת קשטן. קשטן היה 85, נכון. פרשה מעניינת, כל מה חוזרים עליה. בשנת 85 אורי הוא כבר חצי אלוהים בביתר. כשתשלומי המשכורת שלו מתעכבים, הוא מחליט למחות. נכנס למלחמת ראש בראש עם מאמן הקבוצה דאז, רור קשטן. באתי לגזבר, זה השמות של אז, אינגלשטיין. הוא היה כותב לך על סיגריות כמה הוא חייב לך. זה אמיתי. ואז הוא בא ואומר לך, אורי, תשמע, שהוא יקבל, גם אתה תקבל. אמרתי לו, רק ככה? אוקיי, ביי, שלום, להתראות. באתי לאימון, עשיתי, איך קרא לזה דור? שביתה איטלקית. מה עשית? אתה מכיר את אלה שרצים מראש למטה? כן, עייפים, כן. ואז נגמר האימון, אני שואל את אברהם לוי, אברהם, תשמע, יש לי הרגשה שאני לא משחק מחר. פעם ראשונה בהיסטוריה. כן. אני רוצה ללכת להתאמן בנבחרת. אומר לי, רגע, נדבר עם דור. נדבר עם דור, אומר לו, לא, שיבוא לאספה. אני בא לאספה ואני יודע, אני לא ב-18. ולא הלכתי לאימקה, אני יושב באימקה בקבוצה ואני אומר לא לשחק, אין בלה, זה לא היה סרט כזה. ואני הייתי בחוץ וטיילתי. נו, כל השעתיים של המשחק טיילתי. שמו 2-1, היה בלגן שם עם הקהל. אה, רצה להרוג אותו. היה בלגן. מאחורד עשינו אימון, באתי, התאמנתי. מה היה בשיחה? כלום. מה כלום? דיברתם, אתה והוא ואבל... לא היה ככה, הוא דיברתי ואני הייתי למטה. מראש למדת, לא שומע, לא מדבר, לא כלום, וזה הכל. התנצלת? אני אומר לך ככה הייתי, לא אמרתי מילה, וזה הכל. נעלבת מקשטן מזה ש... לא, בסדר, זה קרה, לא נעלבתי. מבחינתי זה נגמר. מה לא נעלבת? חצי שנה לא דיברת איתו אחרי זה. לא דיברנו, אבל המשכתי להתאמן אצלו. המשכתי לשחק אצלו. מה למדת באירוע הזה אחרי זה? חשבתי אז שהוא טרק בדבר אחד, הוא טעה. כן. זה שאני לא צריך לשחק, אני לא צריך לשחק. הוא היה צריך לבוא להגיד לי, אורי, איך שהתאמנת, אז אתה לא יכול לשחק היום.